השבוע, אורית אשכנזי, מאתר אינטרנט חיפה, חיפה, ערב טוב, אורית. איך אני אוהבת את יום חמישי? ערב בנות. הכי כיף. מה צפוי לנו בסוף השבוע? כמו כל סוף שבוע, יש המון דברים, אבל הפעם אחרתי ככה מקבט מיוחד. אנחנו מתחילים באמנות. או, אני אוהבת אמנות. אמנות זה טוב, אמנות זה תרבות אמיתית. כן, במוזיאון חיפה לאמנות נפתחו לפני שבוע שלוש תערוכות חדשות, ביניהן התערוכה שומר הסף. שומרי סף הם בעצם אלה שקובעים מה הולך להיות במוזיאון, המשמרים, העוצרים, אפילו השומרים. התערוכה מציגה אותם באמצעות עבודות של וידאו וסאונד שמפוזרות ברחבי המוזיאון, ובתערוכה משתתפים שמונה אמנים שכל אחד מתייחס לאותו בעל תפקיד בצורה קצת שונה, צילום בעד מצלמות של אבטחה, ראיון, שיחה. המוזיאון כמובן פתוח גם בשבת, זה סיבה טובה לבוא עם ילדים. כן, זה מצוין. ומתערוכה לריקוד? בוודאי, אתה יודעת שיש זומבה גם בחיפה? לא, נכון. כן, הוא מסתבר שהרבה זמן, לא כולם יודעים פשוט. אני מכירה רק אחד. אז יש יותר, הנושא החביב עלינו. כן. הטיילות בכלל של חיפה והחופים מדהימים, ויש סיבה להגיע אליהם גם בחורף. יש הרקדה כל יום שבת, ב-11 בבוקר. בטח. כן. את זה צדיק את אמר. בוודאי. חוף קירת חיים, חוף דדו עוד לא מזמן, הנזקים של הסופה קצת הרסו, והעבירו אותה לאולם הספורט בקירת אליעזר, מה שאומר שגם יש גשם, יש הרקדה, ותענוג למי שאוהב את זה. יש זומבה. ויש זומבה בחיפה גם בשבתות, וסיור יש לנו גם? יש לנו גם סיור, בין בת גלים לקירת חיים, אפרופו קירת חיים. קרוב לים. קרוב לים, בית נגלר מקיים כל מיני סדרה של סיורים עכשיו, סיורים לימודיים. הנושא היום, השבוע בשבת, בין בת גלים לקירת חיים, עם המדריך ז'אק קנוש, הוא גם סופר וגם שחקן. מעניין. כיף גדול, בכלל בת גלים מדהימה. בואי נעבור לאייטם הכי מעניין בעצם בכל הכינוח שלנו היום. הכינוח, כן. הטברנה. הטברנה. איך ישראלים מתחברים לטברנה? לגמרי, בשניות. יש הרבה מולים על השולחנות ושוברים צלחות. זה אינסטינקטיבי, לגמרי. אז פול הבר, בעיר התחתית שכולנו מכירים, מקיים פעם בשבוע בימי חמישי ליינים עם הופעות אורח. השבוע מגיע לשם אביקו, עם הבוזוקי שלו, ועם הקלידן שהוא במקרה אח שלו מושיקו. אנחנו רואים את זה עכשיו. שמח. כבר רואים את השמח שהולך. זה הפועל הבר, כן. זה הולך להיות ערב יווני, שמח ביותר. כניסה לשם כמובן חינם. 10:30 בערב זה מתחיל, פאב הפולה, סליחה, בעיר התחתית. מה לגבי צלחות? אפשר לשבור? אם זה ערב יווני, את יודעת... נראה לי שזה הולך טוב שם. אבל שווה לשאול. מה לגבי, את יודעת, גילאים? אני רואה שאנחנו רואים שאתם צעירים, מגוונים יחד עם מבוגרים. לגמרי, כל מי שהוא מותר לשתות אלכוהול יכול להיכנס. תשמעי, זה נשמע מאוד, נשמע מאוד מאוד שמח, הבר הזה. זה שמח. יש להם גם בימי שישי קבלת שבת, כל שישי בערב עם צמד רפי וורדית, שגם כן מרקידים שם, במוצאי שבת יש להם ליין. לא ביוונית. מוצאי שבת ליין ישראלי, יש להם שם הרבה אירועים. אורית, תודה רבה לך. אני אציין שכל האירועים האלה כמובן, בלוח, ואתה חיפה חיפה. חיפה חיפה, עיר אמיתית. ושיהיה סוף שבוע מצוין לכולם. את איתנו מן הסתם גם בשבוע הבא, נשמח לראות.